עשיתי פסיכומטרי, פחות התחברתי, לא הצלחתי להראות היכולות שלי, רציתי לחפש חלופה. אני עדן לוי, בת 23, במקור מדימונה, סטודנטית להנדסת חשמל שנה ג'. הגעתי לתוכנית הנתיב לאקדמיה, הבנתי שהסגנון הוא קצת אחר, הוא בוחן יותר ידע ויכולות ופחות עבודה תחת לחץ, מאוד התחברתי לזה. הרגשתי ששם באמת אני יכולה להראות היכולות שלי, ויותר מזה הוא גם הכין אותי לתואר עצמו. אני חושבת שזו אחלה דרך להיכנס ולנחות נחיתה רכה באוניברסיטה, להכיר אותה קצת לפני. זה כן דורש, יש מטלות, יש בחנים, אבל זה משהו שהוא בהחלט אפשרי. אין סיבה להמשיך לנסות ולהתייאש בדרך, שיש חלופה אחרת שהיא מצוינת, שהיא באמת באמת עוזרת ובוחנת את היכולות. זה דברים וכלים שהעניקו לנו להמשך יותר מאשר מה שאני מרגישה שפסיכומטרי העניק לי.